עד שהוא יעשה קובץ. הזוהר הקדוש, דף היום, משיעור למתחילים. לומדים היום בעזרת השם עמודים ל"ז, ל"ח, ל"ט בפרשת לך לך. אנחנו נמצאים כבר בעמוד ל"ח בעוד צד עיוור. מאמר תלת דרגין, נפש רוח נשמה. מאמר מאוד מאוד חשוב. לאחר שלמדנו את התנועה שעושה אברהם אבינו, כדי לתקן את צד הנשמה, בא הזוהר ומספר לנו מי זאת הנשמה הזאת. נכון, סיפרנו לך על אברהם אבינו, אומר הזוהר הקדוש, ואברהם אבינו צד הנשמה, אבל מי זה? מה זה הנשמה הזאת שהיא צריכה לעשות עכשיו איזושהי תנועה מיוחדת, שאת התנועה הזאת אנחנו רוצים להבין מי עושה את זה. מה זה הנפש של הנשמה? מאיפה היא באה? ובעיקר, יש פה איזושהי משהו לא מובן. שני בני אדם שנראים גשמיים לחלוטין, עושים פעולה של זיווג ביניהם, שגם הפעולה הזאת היא רק פעולה לכאורה גשמית, והם מולידים משהו ששום חפץ בעולם לא יכול להוליד. פתאום רואים שנולד ילד, תינוק, שיש בו נשמה. ועל זה אנחנו באים לנסות להבין איך יכול להיות, מה יש באדם שעושה פעולה ומוליד נשמה. ואם נשאל, הרי אנחנו לא מדברים על דברים גשמיים בזוהר. אז על זה נאמר שכמה הדברים הגשמיים שמדוברים הם לא באמת גשמיות. אבל מה שאנחנו רואים כגשמיות, אנחנו רוצים לפרש את זה בצורה רוחנית. את מה שאנחנו רואים כזיווג שמוליד אדם, שמוליד תינוק גשמי, אנחנו רוצים להבין מה זה. ואיך זה נוהג בבעלי חיים, ואיך זה נוהג בציפורים, ואיך זה נוהג עם ביצים שאפרורים בוקים, ואיך זה נוהג בדגים. מה התנועות האלה, ואיך זה נוהג בזרעים בין צמח לצמח, ולמה בדומם זה לא נוהג ככה, אלא רק בהרכבות גשמיות. כל ההבחנות האלה מצויים פה בזוהר. כרגע נדבר על בחינה אחת. אבל כל הבחינות האלה, הם באים משורש אחד. ואותו שורש, הוא שורש קבוע, זה חוק. חוק בעולמות הרוחניים, שההתפשטות שלו נותנת לנו את ההבנה של כל העולמות, כל המצבים. נתחיל היום עם נקודה אחת, של בחינת הנפש, של הולדת אדם, ומפה נבין קצת יותר את העולם הנפשי, שעליו אנחנו כל כך, בו אנחנו כל כך עסוקים, ובו באמת צריך לעשות את התיקון. אומר לנו, כך מתחיל בעוד צד עיוור, אומר סתר הסתרים לחכמי לב נמסר. מה זה חכם לב? לב מייצג את המקום של ההרגש של האדם. מי שלא חכם לב, הוא נקרא שהלב שלו הוא אטום או טיפש, או לב לא חכם. הכוונה היא שהלב שלו נתון לגוף, והגוף הוא עצבני, עצוב, נמהר, מתוסכל, מיואש, נפרד, נבדל, בודד, מדוכא, מאשים, מפריד, מעניש, כך מתנהג הגוף. זה נקרא לב לא חכם. מה עושה לב חכם? כמו שהקדוש ברוך הוא עושה. אוהב, נותן, משתף, פועל בצורה אידאית, מפרגן, תומך, לוקח אחריות אישית, וכן הלאה. זה לב חכם. אומר, לב חכם יכול להבין דברים אמיתיים. לב לא חכם לא יכול להבין דברים לא אמיתיים. לא מסוגל לתפוס. למה? הלב לא מסכים. לכן חייב לעשות שינוי בלב. איזה שינוי? כמו שסיפר לנו אברהם אבינו, צריך בית כנסת, צריך בית מדרש. צריך לעשות תנועה של יראה, תנועה של אהבה, לשנות את הלב, ללמוד תורה, להבין שיש דברים מעבר לתפיסות הגשמיות שלנו, להסכים להתכנס אליהם, לעשות פעולות כדי לעורר את הלב אליהם. איזה פעולות למשל? 12 חלות. למשל, בשביל מה? ולהדיר את צד האישה. נכון, 12 חלות. בשבת כמובן, לא ביום חול. אז אומר לנו, שאותם חכמי לב באו וסיפרו לנו דברים אמיתיים בעולם. ואנחנו צריכים להיות אסירי תודה לחכמי הזוהר שבאו וסיפרו לנו כאלו דברים. מה הם סיפרו לנו? הם סיפרו לנו
שכאשר אדם רוצה לעשות תנועה בין שני מולידים, אז צריך לעשות, צריך שיהיה שיתוף ורצון של האדם שיכנס בהסכמה באותה פעולה. ההסכמה של האדם, הסכמה זה מלשון סכום. סכום זה כלל. כשהכלל של האדם, שהיא הנפש שלו, היא נמצאת בתהליך של הפעולה, הוא יכול להוליד מזה נפש. רק מהו הנקודה הזאת שצריכה להיות משותפת? הוא אומר, היא באה מעולם האישים. מה זה עולם האישים? אם היינו מדברים בשפה פשוטה, היינו אומרים, מהאנושיות שבך. לא רק מהגוף, לא רק מהתנועה הגופנית. כי מה רוצה התנועה הגופנית? כל מיני פנטזיות מטורפות שלא שייכות בכלל למשהו אמיתי. כי זה מה שמעורר את האדם. הפנטזיות הלא נורמליות האלו. ואז זה גם מעצבן אותו אחר כך, או מתסכל אותו אחר כך. אבל הוא לא יכול להיפטר מזה. למה? כי הוא לא חכם לב. מה האדם צריך לעשות? הוא חייב להתעורר מצד הנשמה. זה לא קל, זה לא פשוט. לפעמים צריך עזרה מצד הגוף, אבל אחרי ש... איך אומר חידושי ערים? כשאתה צריך למשל עזרה מצד הגוף לבוא לתפילה, לפעמים אתה בא עם רצונות גשמיים, אבל לפני שאתה נכנס ממש לתפילה, שים אותם בצד. שים אותם בצד. אל תיכנס עם כל הפק עליה הזה ממש לקודש הקודשים. אז אומר, הזוהר הקדוש, שהנפש והרצון של האדם נכנס אז בהסכמה באותה פעולה, הוא מושך את הנפש על ידי אותה הסכמה, הוא מכניסה בעזרה שהוציא, אותה מעביר לבחינת הנקבה, שזה הרוח שבא בנפש שלה, ומולידים מזה דבר שלם שבנוי מזכר ונקבה. הוא קורא לזה אישים מכיוון שהוא צריך להבין משהו מעולם היצירה, מעולם הכוונה, ולא רק מעולם הנפש, שנפש זה מלשון עמידה במקום, מלשון נפישה, ורוח זה עניין של תנועה, ולכן אדם צריך לייצר לא רק את העמידה במקום שזה צד הנקבה, אלא גם את צד התנועה שיש לאדם ולשלב אותם, והתנועה הזאת צריכה לבוא מתוך ההסכמה, מתוך הסכום שבאדם שנקרא הנפש שבו. ואם נדבר פשוט, אדם צריך לתת נפש לעניין. שיהיה איזשהו רגש בעניין, לא רגש של הגוף, של רצון לסיפוק אישי. רצון ליחד, רצון לקדם משהו בעולם. רצון לייצר אהבה. עולם היצירה הוא נקרא עולם המלאכים, שהם מחולקים למלאכים, לעשר ספירות. מלאכים, הרלים, שרפים, חיות, אופנים, חשמלים, אלים, אלוקים, בני אלוקים ואישים. מדרגה האחרונה, מלכות. שהיא מדרגת נפש. נפש של הרוח. זה הבחינה הכי נמוכה שאפשר לתת. אז זה חייב לתת בהולדה. כי לא יכול להיות שיהיה בעולם מדרגה שאין בנפש ורוח. אז לפעמים נותנים רוח, אבל רוח טומאה. כי אדם מסכים, אבל מתוך רוח טומאה, מתוך איזשהו תנועה נפשית או הסכמה של רק רצון גופני. ואז נולדים דברים לא טובים. גם בפעולה שאדם עושה עם עצמו. הרי אדם יש לו מחשבה, הוא עושה, מזווק את המחשבה עם הגוף, עושה פעולה, והפעולה משאירה רושם. היא מולידה איזושהי הרגשה, וההרגשה הזאת שנולדת לאדם, היא נולדת מתוך התנועה הזאת שהוא עושה. אותו דבר בין איש לאישה. הקורבן הזה שאדם מקריב, שכתוב את קורבני, לחמי לאישי, הקורבן הזה זה המקום של השכינה הקדושה. האם אדם מוכן להקריב את הסיפוק האישי שלו ליחד, לכנסת, לתקן את הלב במקום של המניין, של הכלל, לא של עצמו, לא של הפרטיות שלו. כי תפילת יחיד היא תפילת תועבה, שתועה בה. זה נקרא תועבה. למה תועה בה? במה הוא תועה? מה זה תפילת יחיד? שהוא רוצה שהיחיד יזכה מזה. שהוא בא לבית כנסת, אבל הוא מתפלל תפילת יחיד, או שאפילו לא בא בכלל לבית כנסת. מה זה תפילת יחיד? שהוא אומר, אני באתי לסיפוק האישי שלי בעולם, בעיקר שאני נהנה מזה. וזה תפילה לא נכונה. לכן כשמקריבים, אבל את לחמי לאישי, דהיינו מתוך אותה לפחות מלכות של המלאכים, שנקראת נפש דרוח, כוונה של רוח אמת, אז אפשר למשוך
לתת את הכוח הזה של הנפש ולהוליד דבר אמיתי. לפעמים הולידים דבר לא אמיתי והוא מת מיד, והוא נקרא נפל. אז כדאי לא להפיל. אבל אני רואה שנולד, נולד, אבל נולד נפל. אין בו קיום. ולכן, דברים שנולדים בלי קיום, זה אומר שהם לא קשורים לנצח. לכן אדם, כשהוא בא, אחד הבחינות, מה שאני הולך להוליד, הרגשה שאני הולך להוליד, המוזיקה שאני הולך לשמוע, הסרט שאני הולך לראות, הספר שאני הולך לקרוא, התענוג שאני הולך להשיג, יש לו השערה נצחית? שמענו אותי, זה רק מה אני נהנה עכשיו. זה אחת הבדיקות של האדם. מה נולד? נולד מרוח נצחית או מרוח חתומה שהיא רוח רגעית, שהיא נקראת רוח הגוף, שפועל על פי זמן ומקום. אומר פה דבר נוסף. כאשר אדם נפטר מן העולם, אותה הנפש שנולדת, נפש שמת, לא תסור מן הקבר לעולם, כי יש לה משהו נצחי, במיוחד לצדיקים. ולכן כשאדם עולה לקבר, צריך לכוון בנפשו, ושאל פה קודם דן, מה המקום הנפשי שאליו אדם צריך לכוון? כשהוא עולה לקבר, לאיזה נקודה הוא צריך לכוון את נפשו? והתשובה היא, שבנפש האדם יש מקום של קשר. מקום שרוצה חיבור. וכל אחד צריך לכוון למקום שיכול להתחבר לאותו נפטר. במיוחד למי שהיה קרוב אליו. ולהתחבר תמיד בנקודת קרבה שיש בה איזשהו נצח. כי רק זה נשאר. יש חשיבות מאוד גדולה לקברים בעם ישראל. למה? למה לא שורפים את הגופה? היה לנו הרבה נדלן, היינו בונים בתים. למה לא עושים כמו בהודו? שורפים את הגופה, מפזרים לרוח. ואפילו חילונים מקפידים לקבור, ועושים אפילו קברים מיוחדים, עושים מקום יפה. למה? מה העניין? למה לא שורפים? זה נראה חסר היגיון לחלוטין לא לשרוף את הגופה. מה הטעם? הרי גופה במילה נרכבת. שמה שתישאר שם ריקובה. כדי שיהיה לי למה להתקשר, אני אעשה בבית, מעין אנדרטה, בשביל מה הקברים. על זה נענה בעזרת השם השיעור הבא. עד כאן היום, תודה רבה.